קומפלקס ארכיאולוגי מימי הביניים פרפריקון, אזור קרג'לי, מקדש הקיסרים. הקומפלקס הארכיאולוגי פרפריקון ממוקם בערי הרודופי המזרחיים 15 קילומטר צפונה לעיר קרג'לי. קוראים לו העיר הקדושה העתיקה או המצ'ו פיצ'ו של אירופה. בלב הקומפלקס נמצא המקדש של דיוניסוס, אל היין והאליצות. האגדה משווה את פרפריקון למקדש אפולו בדלפי, ומזכירה אותם כשני האורקלים החשובים ביותר בעת העתיקה. אוקטביאן, אביו של הקיסר הרומי הראשון אוגוסטוס, הוביל את צבאו על פני ההר הקדוש של דיוניסוס. בהגיעו לפרפריקון החליט להתייעץ עם האורקל לגבי עתיד בנו. הכהנים מזגו יין על המזבח, פרצה להבה ועלה אשן לשמיים. מעניין שגם אלכסנדר הגדול קיבל אותו סימן מבשר באותו מזבח. כך, על פי ההיסטוריון הרומאי ספטוניוס טרנקפילוס, בבית המקדש של דיוניסוס ברודופי נעשו תחזיות מכריעות עבור האנושות. אלכסנדר הגדול למד שהוא יכבוש את אסיה ואת העולם, והרומאים הבינו שיהפכו לאימפריה עולמית. היום פרפריקון הוא קומפלקס ארכיאולוגי אשר מושך אליו תיירים מכל רחבי העולם. על פסגת סלע בגובה כ-400 מטר נמצאים מזבח מגליטי, מונומנטים עתיקים ומבצר מימי הביניים. הרכב ייחודי זה לא איבד את הקסם המיסטי שלו. חומת המגן המסיבית, האקרופוליס הבנוי מגושי אבן ענקיים, הארמון החצוב בסלעים, מערכת הרחובות, בנייני המגורים והמקדשים, נמצאים כאן מאז התקופה הנאוליתית. על פי נתונים מהמחקרים הארכיאולוגיים האחרונים, סימני החיים המוקדמים ביותר הם מתקופת האבן המאוחרת, סופו של האלף השישי ותחילת האלף החמישי לפני הספירה. אבל זה לא הכל. המרכיב החמישי של שטח יוצא דופן זה הוא אין ספור האגדות. לפעמים הן מספרות על המשורר והזמר הנהדר אורפאוס, על זהב, כסף ומתכות יקרות שבהם ההר העתיק הזה עשיר, על חלקים מהצלב הקדוש, על ערים מסתוריות וקרבות כגון אגדת טרויה. מסופר גם על מצבים נפשיים מיוחדים. על פי אחת האגדות, במתחם קבורים גיבורים שנלחמו במלחמת טרויה. לפי אגדה אחרת, אם מישהו מוצא את קבר אורפאוס החבוי בין הסלעים, שוב ישמעו שיריו באר. אולי יום אחד זה יקרה, כי אדמת פרפריקון שומרת סודות, בהם אגדות ומציאות שזורות כה חזק שקשה להפריד ביניהן. ואין בכך צורך, תעלומות המקום מחכות לחוקרים שלהן.